היי בנות, מי אתן? אמרים ונועה, ימרים. אהלן, ומה, מה מביא אתכם להפגנה היום? אנחנו בעד שחרור מלאך, אנחנו לא חושבות שילדות בנות 14 צריכות לשבת בכלא. תחשוב על זה שזה כאילו, זה ילדות, זה מישהי בגיל שלנו. זה מטורף. אתם בנות 14? כן, בנות 14. ומה שהביא אתכם לכאן זה פשוט להזדהות עם זה שילדה בת 14... כן, לדעתי לפחות זה לא מוסרי לשים ילדה בת 14 בכלא. איפה שמעתם על זה בכלל? לא מי יודע מה מדברים על זה בתקשורת העברית? אנחנו שומעים את זה מההורים שלי, בהורים שלה, וזה גם בבית ספר. בכלא הגיבוש זה היום ה-29 שלה בתוך הכלא, ועל מה? ילדה שבדרך חזרה שלה, בדרך חזרה שלה מהבית ספר, נעצרה, נחטיפה ונלקחה לכלא. ללא אשמה, ללא כלום, אף אחד לא יודע מה, על מה היה שם, מה הלך שם. הם פשוט נותנים לעצמם את הזכות. הכיבוש עצמו נותן לעצמו זכות. לא, נותן לעצמו זכות בשביל לצאת ולחטוף ילדים מההורים שלהם ולשים אותם בכלא. המקום היחידי שילדים צריכים להיות פה זה הבית. זה הבית שלהם עם ההורים שלהם. לא הגיוני שילד פלסטיני אין לו זכויות לעומת ילד ישראלי שכן מגיע לו את כל הזכויות בעולם. איפה ארגוני זכויות הילדים? איפה העולם כולו שותק מול סיפורה של מלאק? מלאק היא ילדה קטנה בת 14. מה היא עשתה? מה ילד בגיל 14 יכול לעשות שאתם תזרקו אותו בכלא? ועוד על מה? אתם אומרים שילדה כזאת מאיימת על ביטחון המדינה? איזה מדינה זאת שילדה בת 14 מאיימת על ביטחון שלה? בושה, אני כל כך קשה לי לעמוד פה היום בתל אביב מול משרד הביטחון ולראות את עצמי על מה אני באה לי פה לעשות הפגנה ולעשות רעש על ילדה? מה עשתה הילדה הזאת? שהתביישו. מדינת ישראל צריכה להתבייש. אנחנו היום 2015, וזכויותם של אותם ילדים עוד נרמסים, והילדים האלה נמצאים בכלא. יש מדינת ישראל שתתבייש. שר הביטחון שהתפטר מצידי. ואני בעצמי חולות, ואני חושבת שכל ארגוני, כל ארגוני זכויות הילדים בעולם צריכים לצאת נגד הדבר הזה. צריכים להפגין, להפגין זעם. כי אנחנו לא נשתוק, זו הפגנה ראשונית, אני מצידי, כל יום צריך להיות הפגנה עד שהילדה הזאת תחזור הביתה ועד שהילדה תקבל את החום שנלקח ממנה. לשם כך אני חושבת, כל האחראים על חטיפת הילדים האלה, לא רק מלאק, אנחנו מדברים על 109 ילדים פלסטינים בכלא הישראלי, בשרון, בנפחה, בכל המקומות החשוכים האלה, בושה. הילדים האלה צריכים לחזור עוד היום על הבית שלהם. לשם כך, אנחנו לא נפסיק, אנחנו נמשיך ביחד. ביחד ערבים, פלסטינים ויהודים לעמוד נגד הכיבוש. נגד הכיבוש, נגד חטיפת הילדים, ושזה כבר ייפסק. ואת ביבי נתניהו צריך להעיף. אם כבר צריך להעיף את הטרוריסט הזה עם כל הממשלה הטרוריסטית שיש. הביתה, די! תנו לילדים לחיות, תנו לפלסטינים לחיות. תודה.